טוב, אנחנו עכשיו פה נראה לכם איך כורכים ספר. זה ספר. עכשיו בואו נתחיל. דבר ראשון פותחים את הספר, לוקחים או סכין יפני או מספריים. אני מעדיף להשתמש של מספריים, פחות מסוכן. מגיע לחלק הזה של הספר, אז אולי נראה שאני אראה את הספר, אבל זה לא. גוזר ככה טיפה. זהו. צד שני. גוזר גם פה. עכשיו בלמטה של הספר אותו דבר. גוזר. פה גם גוזר. עכשיו לוקח דבק שחור, עדיף של החברה הזאת, היא החברה הכי טובה. גילוי נאות, אין לנו שום רווח מזה. וזה החברה הכי טובה. לא לקנות שום חברה אחרת. חברות השניות שוות גם את זה שהקונה יחזור אליך. טוב, שמים פה עכשיו ככה דבק. ככה. מרימים את הספר, פותחים אותו. ואז בזהירות, רגע צריך להיזהר שהחלק הזה. עכשיו מכניסים ככה בזהירות את הדבק לבפנים. זה עושים את זה בצד אחד, עכשיו אותו דבר בצד השני. לוקחים, רגע, סימניה שלא תפריע לנו. זה דבר לצד. הנה אותו דבר. פותחים את הספר, מכניסים פנימה. עברנו את השלב הזה בהצלחה, ככה זה אמור להיראות. פותחים את הספר, עכשיו יש פה את החורים האלו, נכון? וגם זה לא הכי חזק. עכשיו לוקחים את הדבק הלבן, גם הוא של אותו חברה. עכשיו פותחים, מורידים את האורך של הדף. על הצד שהוא לא דביק. מדדנו זה האורך. לוקחים את המספריים ואת הסכין. איך שאתה גוזר, ככה גוזרים. מביאים את החתיכה הזאת לפה. שמים אותה בערך באמצע. ככה, מהדקים. פה במידה ונשאר שרשרת עושים ככה. עכשיו נעשה את זה גם לצד השני. הנה עכשיו נגזור עוד פעם. נדביק פה. זהו. עכשיו לוקחים את הדבק העבה שגם הוא של אותו חברה. עכשיו אמצע כולם רגע, נסתכל. הנה. פותחים בערך כזה גודל חתיכה. לוקחים, חותכים. מתחילים עוברים, שמים ככה בערך, בודקים שיש שאריות ככה בצד השני בערך ככה. שגם פחות עושים ככה. ככה. עכשיו את זה מביאים לפה, שמים ככה. מקפלים. עכשיו את השני מביאים ככה. והופ. שמים. עכשיו אותו דבר נעשה בכל 4 הצורות השניות של הספר.
קדימה עכשיו אני אעשה עוד קצבה אחת, נשאר לי עוד 2, עודדי. עכשיו ניקח עוד אחת האחרונה, זהו. עכשיו אני עושה את האחת האחרונה. סיימנו עם השלב הזה. עכשיו הגיע הזמן השלב של הקדיחה. בשלב של הקדיחה שמים את זה ככה. שתופס את הספר שלא יזוז תוך כדי הקדיחה ולא יהיו תקלות מיותרות. עכשיו מתחילים עושים פה חור צמוד לסוף הספר, אבל לשים לב שזה בדפים ולא ליד הדפים. בודקים שהביט ישר, בעצם גם כל המקדחה ישרה, ואז מתחילים, לוחצים על הכפתור, מתחילים לקדוח. עשינו חור אחד, עכשיו נעשה חור שני בערך פה. עכשיו פה לידו ככה כזה מרחק בערך עוד חור. עכשיו פה לקראת סוף הספר, כמו שעשינו בצד השני, עוד חור. זהו, סיימנו עם החורים. עכשיו לוקחים את החוט, מחברים את המחט. ומתחילים להשחיל עם החוט, מחפשים את החור למטה. הנה, הוצאנו אותו מפה. ככה. עכשיו נוריד את זה חזרה. עכשיו נשים את זה ככה מתחת. אני מורידים ככה כמה פעמים, ומדי פעם הקשר משתחרר, אז צריך חזרה לקשור. אחרי שקושרים ממשיכים, נשתי בערב, אחד למעלה אחד למטה. הנה. עכשיו, אם זה לא יוצא בקלות, לוקחים פלייר וממשיכים. וככה. הנה ככה, עכשיו מכניסים עוד פעם פה מלמטה.
נזהרים שזה לא ייכנס בחוט השני. עכשיו לוקחים אותם את הפלייר. נשים עוד פעם. הנה שלחנו. עכשיו נשים פה. עם פלייר עוד פעם. זהו, עכשיו לוקחים את המספריים, חוזרים פה, פה. עכשיו לוקחים את המצית ומציתים את זה, ולהיזהר כמובן שזה לא יבוא לספר. ככה עכשיו מחכים עם פלייר, כשמגיע למטה מורחים את זה על הספר, וזה בעצם במקום קשר, וזה עמיד, וזה לא נפתח, במקום קשר שיכול פתאום להיפתח. צד שני. עכשיו, אחרי שסיימנו את השלב הזה, עם איזה רחקות, הופכים צד. עכשיו לוקחים את החוט הזה, שהשתמשנו בו לזה ולזה, מודדים ככה בערך טיפה יותר מהאורך של הספר, משהו ככה, משהו כזה. לוקחים את המספריים, גוזרים, מביאים את זה לפה ככה, נעתקים פה על איפה שבערך החוט, שקע הספר ששם קדחתם. הופכים צד, פותחים את הספר ליתריות, ומדקים את זה פה, בפנים, סוגרים חזרה את הספר, ועושים אותו דבר בצד השני. בצד השני של הספר עכשיו. נגזור עוד פעם את האורך של זה, ככה בערך, הנה. נגזור את זה עוד פעם. ושמים את זה עוד פעם פה בערך. והנה שמים את זה, מעתקים. פה בדיוק ככה על אמצע הספר. צריך להדק במאחור, זה טיפה יותר קשה, כי במאחור יש את הקשרים, כאילו את הבליטות של הספר. עכשיו כמו שעשינו בצד השני, להדקים את זה חזק, ואם זה לא נדבק טוב אפשר לפתוח, להרים ולהדק עוד פעם ועוד פעם עד שזה מודק חזק. פותחים, שמים פה כמו שעשינו בצד השני. עכשיו לוקחים את הצד השני של הספר, מכניסים פנימה, והופ, שמים פה. עכשיו נשאר לנו עוד שלב קטן, לוקחים את הסכין יפנית, זה אי אפשר לעשות במספריים, ככה.